שלום לכם, ערב טוב, אנחנו עם מהדורת חדשות מוקדמת בעקבות היום ההיסטורי. אין מה לומר, בארצות הברית העולם כולו ממתין לנשיא השחור הראשון של אמריקה, יונית לוי, את בשיקגו שלא מפסיקה לחגוג. דני, תרשה לי לפתוח במי היה מאמין. מי היה מאמין האם אברהם לינקולן, הנשיא הגדול ביותר בתולדות ארצות הברית, שיצא למלחמת אזרחים על נושא העבדות ואיבד בשל כך את חייו, האם הוא היה מאמין ליום הזה? האם מרטין לותר קינג, שחלם על שוויון זכויות בין שחורים ללבנים, גם הוא איבד בשל כך את חייו, האם הוא היה מאמין ליום הזה? האם ברק אובמה עצמו, ייבדל לחיים ארוכים, היה אך לפני שנתיים מאמין ליום הזה? אבל זו המציאות שאמריקה מתעוררת אליה היום, מציאות שמוכיחה לכל העולם שאמריקה יודעת לברוא את עצמה מחדש, יודעת להיות סמל לכל העולם כולו. החגיגות כאן בשיקגו נמשכות, הן הדביקו את כל העולם. זה החל כאן בנאום של ברק אובמה בשיקגו. הוא סחף, כמו שהוא סחף בקמפיין שלו, כך החגיגות סחפו בכל מקום באמריקה. ערים גדולות, ערים קטנות, שחורים, לבנים, צעירים, מבוגרים, כולם יצאו לחגוג, להזיל דמעה של אושר, לרקוד, להריע לנשיא השחור הראשון של ארצות הברית. תראה, התואר הזה נכון, דני, אבל זה ודאי לא הסיפור כולו. צריך לזכור שברק אובמה הוא פוליטיקאי מבריק שניהל קמפיין יוצא דופן. הוא הבין שאמריקה מעשה בשמונה שנים של שלטון שמרני. הוא הצליח להוכיח לאמריקה את הכוח של הפוליטיקה, את כוחו של האזרח הקטן. אתה יודע, ימים כאלה היסטוריים, תמיד טוב להראות עם עיתונים. אז הבאתי לך כמה, הנה הוול סטריט ג'רנל של היום, אובמה סוחף עם ניצחון היסטורי. הניו יורק טיימס, כותרת במילה אחת, אובמה, תת הכותרת, בעצם מחסומים של גזע נופלים בניצחון חד משמעי, והבחירה החביבה עליי, השיקגו טריביון, בכותרת מקסימה בשתי מילים, It's Obama. זה אובמה למי שפספס, זה הניצחון ההיסטורי של ארצות הברית היום. דני. It's Obama time. לא נתראה לה לקנה בך שהיית שם ברגע הזה. יונית, עוד נשוב אלייך בהמשך במהדורה. אהרון ברנע, מה קורה בצד השני? בצד השני בדיוק ההפך ממה שקורה בשיקגו, דני. התחושות הן מאוד מאוד קשות. אתמול בערב, כאשר ג'ון מקיין יצא לנאום את נאום התבוסה שלו, אנשים היו די עמומים, ראית אנשים בוכים, ראית אנשים מתחבקים ומנחמים, זה התחושה מאוד קשה. התחילו כבר הפרשנויות והניתוחים בסיבות הכישלון המחפיר הזה של ג'ון מקיין, או אם תרצה ההצלחה האדירה של ברק אובמה. ודבר ראשון שכולם מדברים עליו זה עניין המינוי של סרה פיילין. מסתבר שהמינוי הזה הפך לנטל על הקמפיין, על מערכת הבחירות של ג'ון מקיין. בהתחלה חשבו אולי סרה פיילין תהיה נכס, אבל היא הפכה להיות נטל. ג'ון מקיין בעצמו מבין שזה סיום הקריירה הפוליטית שלו, אבל הוא בא אל אוהדיו אמש כאן במלון שנמצא מאחורינו, בא והביע והראה אצילות מהי אהבת אמריקה מהי. בוא תשמע מה הוא אמר לאנשיו כאן. A little while ago I had the honor of calling Senator Barack Obama to congratulate him. Please. To congratulate him on being elected the next president of the country that we both love. His success alone commands my respect for his ability and perseverance. The American people have spoken, and they have spoken clearly. These are difficult times for our country, and I pledge to him tonight to do all in my power to help him lead us through the many challenges we face. Every candidate makes mistakes, and I'm sure I made my share of them. But I won't spend a moment of the future regretting what might have been. באצילות ובאופטימיות, כך המפסיד בקרב הזה, ופאנל מומחים אצלנו כאן באולפן. שלום לכם רבותיי. אולי נתחיל איתך, אלון פינקס, מי שהיה קונסול ישראל בניו יורק. משהו קצת ברגשות. ראית הבוקר את השידור אצלנו, השידור בערוצים הזרים, התרגשות גדולה מאוד. כמי שבילה בארצות הברית לא מעט שנים ועבד שם, מה זה עשה לך? זה לראות שני דברים. זה לראות את היכולת הבלתי נגמרת, סליחה, של ארצות הברית לדעת לשנות את עצמה, להמציא את עצמה מחדש, לעמוד זקופה מול אתגר בסדר גודל שהיא עומדת בו עכשיו. ודבר שני, יש פה בכל זאת סוג של צדק פואטי.
כלומר, זה היום שבו הדרום באמת הפסיד את מלחמת האזרחים. עכשיו, אני לא רוצה להגזיך המשפט אחד, משפט אחד, דני. לכל מי שחושב שארצות הברית היא הבעיה, משפט אחד, דני. לכל מי שחושב שארצות הברית היא הבעיה, הנה, ראו בתמונות האלה שארצות הברית, לכל אזרחי העולם הדמוקרטי, היא חלק מהתשובה. ערד, האיש יש לו צבע אור אחר, אבל עד כמה זה באמת משנה את מה שיקרה בארצות הברית? המשמעות של מה שקרה אמש בארצות הברית היא תחיית החלום האמריקני. איך זה ישפיע על ארצות הברית? ארצות הברית יותר גאה בעצמה היום, יותר מאושרת להיות ארצות הברית. מיד אני אמשיך בפאטוס, אבל עדכון ממש קצר. מחר בבוקר פגישה של ברק אובמה עם ראש ה-CIA, פגישת עדכון כנשיא נבחר. עוד לא היה כדבר הזה. אמריקה היום, אם תרשה לי לחזור אל הפאטוס, היא היפהפייה הנרדמת שמתעוררת מנשיקת הנסיך. וזאת למה? מכיוון שאובמה הוא נסיך אמריקאי, הוא לא נסיך בריטי, אין לו דם כחול, הוא לא חלק מאיליטה מסוימת. כל מה שהיה לו זה רצון וכישורים. כן, הוא אפילו אאוטסיידר באמריקה, והוא הגיע לתפקיד הזה. הוא נסיך של העולם. אהוד יערי, גם עדכון שלך לגבי אנשי הצוות שיעבדו עם אובמה, הרי הוא לא לוקח החלטות לבד, הכברת שסביבו. אני בלצון אומר שאני לא ממדור הפאטוס במחלקת ההיסטוריה, אני בשרברבות. ולכן השאלה הגדולה שעומדת, האם אנחנו נראה סביב אובמה, בעיקר בעניינים שלנו, בענייני המזרח התיכון, אנשים שמקורם הוא באסכולה של בז'ז'ינסקי, בימי הנשיא קרטר, שכתב עלינו מה שכתב בספרו האחרון, או נראה את אנשי קלינטון. אני חושב שהמינוי הראשון שמתבצע, וזה המינוי של רמי מנואל, ישראלי לרבע, לשליש, למחצה, לראש המטה בבית הלבן, מבשר שורה של מינויים שיובילו לזה שאובמה, לפחות בענייני המזרח התיכון, יהיה מוקף באנשי קלינטון, אגב, רובם יהודים, בלי לספור את השמות כרגע. כן, מינוי מאוד משמעותי, הרבה יותר מאינסטלטור. אתה עוד, בכל מקרה, אודי סגל, איך זה משפיע, הניצחון הזה כבר, על המועמדים לבחירות אצלנו, הישראלים? תראה, ברור שכבר הוא הופך להיות חלק מהשיח הפוליטי. ציפי לבני כבר נכסה אותו, ואמרה, אם זו הבחירה באמריקה, אז ברור שאי אפשר לחזור למדיניות הסרבנות המדינית, כלומר לנתניהו, וגם לנתניהו יש מה לומר, צריך לומר מבחינה מדינית, כולם מברכים, גם כולם חוששים. ברק אובמה, בלי לפגוע בפאטוס, הוא קופסה שחורה, לא ברור בדיוק מה הוא יעשה. מצד אחד יש הרבה ציפיות שהוא יחזיר את אמריקה לעמדת השפעה. מצד שני, האם יש לו את הכוח לעשות באמת מהלכים? האם יש לו את פנקס הצ'קים, למשל, לשלם את מחיר השלום בדולרים עם סוריה? עדיין קשה להגיד. כשהגרעון האמריקני גדול כל כך. אני רק במשפט. אם אלה שלוחשים על אוזנו של אובמה בענייני המזרח התיכון, יגידו לו, תנסה בעדינות להשפיע על התוצאות בישראל. נשיאים בארצות הברית כבר עשו את זה בעבר. עוד נשוחח בהמשך, רבותיי, אלעד שמחיוף, על הדרך של הנשיא השחור הראשון לבית הלבן. I stand before you today to announce my candidacy for president of the United States of America. You seem to float onto the floor. Democratic Convention 2004. I never wanted anybody more. When I am the Democratic Party nominee, my opponent won't be able to say that I voted for the war in Iraq because I didn't. Knew I had to make you mine. Smart black and sexy, you're so fine. Thank you. Cause I got a crush on Obama. With profound gratitude and great humility, I accept your nomination for presidency of the United States. The man who I believe has a new vision for America. You'll get your head of state. I can't leave you alone, cause I got a crush on Obama. You're into border security. So let me introduce to you the next president, the next vice president of the United States of America. It makes me Joe Biden. You tell the truth unlike the right. Roll up my sleeves and get to work. You can love but you can fight. The Republicans are spending a lot of money on ads here in Ohio. But if you watch those ads, you don't know, Florida,
I've been traveling too much. Baby, you're the best candidate. I like it when you get hot on Hillary in debate. We are 1 week away, 5 days, with 4 days left. 3 days, in 2 days. To 2008, baby, you're the best candidate. I voted for you. You're the office. I've noticed Michelle for a long time, though. I haven't checked to see who she was voting for. It's the H-R-S-K-O-P-A-M. Who's the President of the United States? If there is anyone out there who still doubts that America is a place where all things are possible, tonight is your answer. Thank you. God bless you. And may God bless the United States of America. דני אלון, לשעבר שגריר ישראל בוושינגטון. אוקיי, זה קליפ, הוליוודי, שמח. החלטה קשה ראשונה שהוא יצטרך לקחת כנשיא ארצות הברית. תראה, החלטות פוליטיות קשות בהתחלה לא יהיו לו. צריך לזכור שיש לו קונגרס שהוא איתו. רוב גדול מאוד, גם בבית הנבחרים, גם בסנאט, יש לו מנדט עצום. מצד שני, יש את הציפיות, כולם מסתכלים עליו, גם מפנים, גם מבחוץ. ביידן היה זה שאמר, סגנו, היה זה שאמר שינסו אותו. זה יכול להיות אחמדינג'אד, זה יכול להיות פוטין, מדוודב, זה יכול להיות כל אחד, בן לדן למשל. אז בדברים האלה, אני חושב, הוא ייכנס די בקלות. אני חושב שההחלטה הקשה ביותר היום זה האיוש. אהוד יערי דיבר על זה, עם רם אמנואל, שעוד לא נתן את התשובה החיובית הסופית, ייכנס לזה, אני חושב שזה יקל עליו, כי אז ייגזר בזה. הצעה שקשה לסרב לה, נדמה לי, ומפני שהרוסים הם ראשונים שמנסים אותו. הצוות, אני חושב שמה שהוא שוכיח, שיש לך צוות לא טוב ולא מומן, אני רוצה ברשותך לעבור לאהרון ברנע, שמסקר את מערכת הבחירות הזו כבר שנה, אתה שם, על מה התחושה שלך עם השיא הזה שהגיע הבוקר? אני רוצה לומר לך, דני, אני באמת כמעט שנה כבר עוקב מאוד מקרוב כאן בארצות הברית אחרי מערכת הבחירות הזאת, ולאורך כל הדרך ראינו התלהבות עצומה במחנה של אובמה, הרבה פחותה מזו במחנה של מקיין. היינו בוועידה של הדמוקרטים שמינתה את אובמה רשמית בדנבר, קולורדו. ראית שם המון אנשים צעירים, ראית המון אפרו-אמריקנים שחורים. לעומת זאת, בסן פול אצל הרפובליקנים היה מאוד שקט. סרה פיילין קצת חשמלה את האולם לכמה דקות, אבל היה שקט, היה קודר, לא ראית שחורי אור, לא ראית אפרו-אמריקאים, לא ראית כמעט אנשים צעירים, כולם עם חליפות מעונבים. ההתלהבות במחנה של אובמה סחפה את כל אמריקה והביאה לו את הניצחון הזה. ארלה, תודה רבה לך. אנחנו כאן עם הפאנל הזה, אתם נדבר איתכם גם בהמשך, ועכשיו המהדורה המרכזית. הערב בחדשות, בחירה היסטורית. ברק אובמה נבחר ברוב סוחף לנשיא ה-44 של ארצות הברית. Tonight, because of what we did on this day, change has come to America. אמריקה יוצאת לרחובות כדי לחגוג את הנשיא השחור הראשון. ברחבי העולם, גילויי שמחה ותקווה לשינוי. ברוסיה כבר מאיימים. будет развёрнут ракетный комплекс Искандер. לראשונה מאז הרגיעה, צה"ל פעל בעזה ופוצץ מנהרה שהובילה לישראל. 6 חמושים נהרגו. הפלסטינים הגיבו בשיגור עשרות רקטות, 3 מהן פגעו באשקלון. יש לנו עניין להמשיך את הרגיעה, אבל בכל מקום צריך יהיה לסכל. אנחנו נפעל. אובמה מגשים את החלום. ציונאנוס מסביר איך זה קרה. ערב טוב, בשידור חי מירושלים ומשיקגו. ובכן רבותיי, נדמה לי שזה לא רק מהפך, זה אולי מהפכה.
ברק אובמה, הנשיא ה-44 של ארצות הברית, הנשיא השחור הראשון, וקשה להפריז בחשיבות ההיסטורית של מה שעשה אמש אובמה, קשה עוד יותר להגזים בעומס הציפיות. בגודל האתגרים שמצפים לאיש הזה מיום העבודה הראשון שלו כנשיא ארצות הברית של אמריקה. יונית. כן, דני, מיליונים חגגו ברחבי ארצות הברית. מיליונים חגגו ברחבי ארצות הברית הלילה. האמריקנים צעירים לנשיא השחור הראשון בתולדות ארצות הברית. כשברק אובמה נולד השחור הראשון בתולדות ארצות הברית. כשברק אובמה נולד, האומה הזו לא נתנה לשחורים זכות הצבעה. אמש, האומה הזו בחרה בו לעמוד בראשה ברוב עצום. את הנשיא ה-44 של אמריקה יבחנו מעטה מיליארדים ברחבי העולם, אבל את החותם שלו על דברי הימים הוא כבר השאיר. עכשיו פה בגרנד פארק בשיקגו אלפים עזבו, נשאר רק הפארק, אבל את הלילה הזה, הלילה שבו אמריקה בחרה נשיא, הלילה הזה הוא בלתי נשכח. בואו נראה. Hello, Chicago. וברגע אחד החומה נפלה. חומה של איבה היסטורית שהפרידה מאות שנים בין לבנים לשחורים באמריקה התמוטטה וכל העולם שמע. אחדות, מלחמת אזרחים, הפרדה גזעית, ופתאום בעזרת אדם אחד על במה אחת ההיסטוריה מתקנת את עצמה. 40 שנה אחרי מרטין לותר קינג החלום מתגשם. If there is anyone out there who still doubts that America is a place where all things are possible. Tonight is your answer. Change has come to America. זה היה סיאו של ערב בלתי נשכח שהחל כמה שעות קודם. אז נתקבצו להם מכל רחבי שיקגו, נדמה שמכל רחבי אמריקה, עשרות אלפים. כולם התגודדו בגרנד פארק, בתחילה הלכו לאט, אחר כך כשפתחו את השערים, הם רצו. בשלב הזה הבמה עוד הייתה ריקה, הקול הקודם זכה בעיקר במקום טוב מול מסכי ה-CNN. שעות ארוכות הם צפו והריאו מול עוד מדגם ועוד תוצאה, וזה לא הלך מהר. And now you're looking at Obama here in California. If he were to take that state, that would put him over the top. וברגע שמדינת המפתח המתנדנדת אוהיו הלכה לאובמה, הכיוון היה ברור. ואז ההכרזה. ברגע אחד, בכל ערוץ ובכל העולם. And CNN can now project that Barack Obama will become the president-elect of the United States. Barack Obama has been elected the 44th president of the United States. You are looking at the 44th president of the United States. The celebrations begin. Obama! 70 אלף איש בפארק תפכו ל-200 אלף, עם כל הכבוד למגישי הטלוויזיה הנרגשים, כולם חיכו לנאום הניצחון כדי לדעת שזה אמיתי. הם לא חיכו רק לנשיא השחור הראשון, הם חיכו לאיש שיחזיר להם את האמונה בפוליטיקה, במנהיגות, בהבטחה לשלטון שסוף סוף ידאג להם. ואז הוא הגיע עם מישל והבנות, המשפחה הראשונה החדשה של אמריקה. ולנשיא אובמה יש מסר לקהל הביתי ולכל העולם. To those who would tear the world down, we will defeat you. To those who seek peace and security, we support you. קהל אדיר כמעט חסר תקדים הגיע לכאן, לגרנד פארק, כדי לברך את הנשיא הראשון השחור של ארצות הברית. ברק אובמה אומר כאן הערב, אני לא רק האיש שזכיתי בהכי הרבה קולות, אני אביא את השינוי המיוחל. מה זה השינוי הזה? לא בטוח. האם כל האמריקאים מסכימים? גם לא בטוח. אבל מה שבטוח מכאן זה נראה מאוד משכנע. To those Americans who support I have yet to earn. I may not have won your vote tonight, but I hear your voices. I need your help, and I will be your president too.
בקהל הייתה גם אופרה ווינפרי, הראשונה שהלכה איתו. נו, היא תמיד ידעה לזהות טרנד. וגם הכומר ג'סי ג'קסון, עם דמעות נוגעות ללב. אולי על שנים של מאבק לשוויון זכויות, אולי על כך שהוא לא זכה להיות על הבמה הזאת. ופגשנו גם הרבה אמריקאים רגילים שלא האמינו שיזכו לראות את המראה הזה בימי חייהם. He's the first person that I have ever seen that could bring people together from all walks of life. It is a wonderful day, an exciting day, a day that I never thought I would see happen. איזה נשיא יהיה ברק אובמה, איך יתמודד עם הצרות שהשאיר קודמו בבית הלבן? בואו נמתין עד מחר עם השאלות הקשות. היום אפשר רק להתבונן קצת בקנאה על אמריקה, שלא רק חזרה לעצמה, אלא הזכירה לכל מי שרואה אותה שהיא אכן הדמוקרטיה הגדולה ביותר בעולם. Thank you. God bless you. And may God bless the United States of America. אז תראו, הסקרים לא טעו, הניצחון לאובמה היה מוחץ, מספר הקסם אתם זוכרים לזכות בנשיאות ארצות הברית, 270 אלקטורים, בואו נראה כמה אובמה באמת קיבל בסוף הערב. 349 אלקטורים לאובמה, 163 למקיין, מה שמכונה בפוליטיקה האמריקנית, landslide. 28 מדינות נצבעו בכחול דמוקרטי, כולל אוהיו, פנסילבניה ופלורידה, 21 מדינות נצבעו באדום רפובליקני. אחוזי ההצבעה שברו שיא של 100 שנה, יותר מ-66% מהמצביעים הרשומים, שהם כ-136 מיליון אמריקנים. מעניין נאמר לכם שבספירה הארצית של הקולות, בסיכום הכללי, אחוזי תמיכה, מקיין זוכה לתמיכה נאה, יותר מ-46% מהקולות, רק 6% פחות מאובמה. בכל זאת, 56 מיליון אמריקנים תמכו בו. תראו, אובמה ניהל קמפיין פוליטי מהמבריקים שידע אמריקה, הוא סחף אחריו עשרות מיליונים שמעשו בשמונה שנים של שלטון שמרני, והוא גרם לאמריקה להאמין שוב בכוחה של פוליטיקה, בכוחה של מנהיגות, בכוחה של רטוריקה, ובמיוחד בכוח של האזרח הקטן לעשות שינוי. הצד השני של המשוואה הזאת, המפסיד, הוא ג'ון מקיין, מועמד ראוי, גיבור מלחמה שפשוט ניהל קמפיין פחות טוב. ארלה ברנע, אתה במדינת הבית של מקיין, עקבת אחרי המרוץ הזה, עקבת אחרי גם ההפסד. האם נשלפות שם הסכינים, והאם הן כולן ננצות בגופה של שרה פיילין, ארלה? הן מתחילות להישלף, אבל עדיין לא ננצות ממש בגופה. כאן באריזונה היו בטוחים עד הרגע האחרון שהסקר האמיתי בקלפיות יוכיח שכל הסקרים שהיו עד אז היו לא נכונים, אבל זה לא קרה. הסקר האמיתי הוכיח שהסקרים היו טובים מאוד, ולכן האכזבה הייתה גדולה מאוד, אבל ג'ון מקיין בא והפגין את שיא האצילות האפשרית בדמוקרטיה הגדולה בעולם. בואו נראה את הכתבה. השעה הייתה 9:15 בערב באריזונה, כשג'ון מקיין עשה כל מה שכל מפסיד נאלץ לעשות. A little while ago, I had the honor of calling Senator Barack Obama to congratulate him. Please. To congratulate him on being elected the next president of the country that we both love. עשרות מיליונים נתנו לו את קולם, אבל בשיטה שלהם זה לא מספיק, וג'ון מקיין הפסיד באצילות ובג'נטלמניות. We fought as hard as we could, and though we fell short, the failure is mine, not yours. במלון בפיניקס, גם הקהל וגם סרה פיילין, שכבר לא תהיה סגנית הנשיא הרפובליקנית הראשונה, לא יכולים היו להסתיר את האכזבה. Disappointed. I love John McCain. I think he's awesome, and I bet he would have done a great job, but no, I got to go with the inexperienced guy. הסנטור מאריזונה מוריד את מדי הקרב הזה של חייו, ומבטיח לתמוך בנשיא שיעמוד בראש המולדת שהוא כל כך אוהב. I urge all Americans who supported me to join me in not just congratulating him, but offering our next president our goodwill and earnest effort to find ways to come together, whatever our differences. We are fellow Americans, and please believe me when I say no association has ever meant more to me than that. No matter who's our president, McCain or Obama, we are going to support him because he will be our commander-in-chief, and we will have the highest respect for him still, either way. McCain לא הצליח לשכנע שהוא לא כמו בוש, שיש לו פתרונות למשבר הכלכלי, שיש לו הניסיון המתאים, למרות הגיל. ג'ון מקיין, גיבור המלחמה בין ה-72, הפסיד את ההזדמנות האחרונה של חייו
להגיע לבית הלבן. יונית, את נשארת איתנו גם להמשך. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. מה שיקר כאן עוד מעט זה הדברים הפחות מסמכים שקורים בישראל. החרדה חוזרת לאשקלון וסדרות, מתחי קסם אחרי חודשים של רגיעה. העולם חוגג את ניצחונו של אובמה, באמונה שהוא כמעט משיח שיביא שינוי. וציון אנוס על הברק שחזר לעיני השחורים בארצות הברית. צהל פעל אמש בעזה לראשונה מאז הרגיעה. בתגובה רקטות לעבר יישובי הדרום. רוני דניאל כתבנו לענייני צבא, מה קורה שם עכשיו? לפני בערך שעתיים ירד כאן הקסם האחרון ומאז שקט, והערכה היא שהשקט, שני הצדדים מעדיפים להמשיך ברגיעה הזו. נדמה לי שההתרחשות של 24 השעות האחרונות, צהל מצידו אומר את דברו, במובן זה שזיהוי של מנהרה שמאיימת על חיילים או על אזרחים, צהל לא יאסס לעבור לצד השני. הפלסטינים מצידם, החמאס, אומר אנחנו נמשיך לנסות ולעשות פיגועים, והיה וצהל יעבור אז נראה לעבר יישובים. כללי המשחק האלה מאוד ברורים. נדמה לי שב-24 השעות האחרונות שני הצדדים אמרו את דברם, לשניהם ברור, לשניהם גם יש אינטרס מספיק מוצק כדי להמשיך ולשמור על הרגיעה. הנה הכתבה שהכנו על ההתרחשויות כאן ב-24 השעות האחרונות. לשלוח חיילים פנימה לעזה זו החלטה שנשענת על הבנה, אפילו ידיעה שהביאה שבק וזרועות המודיעין האחרות, לפיה החמאס מוביל בטווח הזמן המיידי פיגוע גדול בשטח ישראל באמצעות מנהרה גדולה. הנה כאן, זה המרחב, זה מרחב הפעולה. מבית כזה נחפרה מנהרה 300 מטרים בלבד מקו הגבול, 2 מטרים גובה, 1.5 מטר רוחבה, וזה מאוד גדול. הבית היה מאוכלס במשפחה, ילדים, ובחסות אלה נחפרה המנהרה במשך חודשים אחדים. זה היה ברור שהחמאס ינצל את הרגיעה הזאת להתארגנות. מה הוא עושה? בין השאר פופר הרבה מאוד מנהרות בעומק השטח, בשטח הבנוי, מנהרות הגנתיות עם חומרי נפץ ליום שבו צהל אולי ייכנס פנימה, ואז הם תתפוצצנה מתחת רגלי החיילים. מנהרות אחרות הן מנהרות נקרא להן התקפיות, כאלה שחופרים אותן מן הבתים הסמוכים ממש אלינו כאן, מאות מטרים בודדות, מתחת לגדר, מתחת לציר הסיורים של צה"ל, פנימה אל השטח, כדי לבצע או חטיפה או פיגוע ביישוב או באחד המוצבים הסמוכים לגדר, כפי שאתם רואים עכשיו. כוח מחטיבת הצנחנים נכנס אם כן פנימה, הבית התפוצץ, מישהו הפעיל שם מטענים רבים שהיו בו, 4 חיילים נפצעו, 2 באורח בינוני, 2 באורח קל, ובכך לכאורה זה מסתיים. הערכה הייתה שהחמאס יגיב בירי, אבל לא ישבור את הרגיעה. החל אתמול בערב אנחנו ערוכים במערך מוגבר בעקבות פעילות צה"ל ברצועה, מחשש לאירוע של ירי רקטות. ואכן כ-40 קסאמים ופצצות מרגמה נורו בכל מרחב עוטף עזה, בעיקר לשטחים פתוחים, אבל גם לעיר אשקלון. בצד השני 7 חמושי חמאס נהרגו בחילופי האש עם כוח הצנחנים, ושר הביטחון אהוד ברק, אחרי דיונים בלשכתו, בא לשמוע, להנחות, קובע את הכיוון. אין לנו כוונה להפר את השקט, יש לנו עניין להמשיך את הרגיעה, אבל בכל מקום צריך יהיה לסכל פעולה כנגד חיילי צה"ל או האזרחים בעוטף עזה, אנחנו נפעל. אז אם אכן האינטרס של החמאס זה להמשיך ברגיעה, אז מן הסתם יבוא שקט, אבל אם הוא ימשיך בירי, אז אפשר שזו ראשיתה של הסלמה. בכל מקרה הערכות הערב, יש יותר סיכוי לשקט מאשר למשהו אחר. עכשיו לשאלה אם אובמה טוב או רע ליהודים. שאלה בעייתית בין השאר, משום שיש ויכוח בכלל על מה זה נשיא טוב לישראל. ובכל מקרה, 3 המועמדים לראשות הממשלה מזדרזים לברך. הנה הדברים והדיווח של כתבנו המדיני, אודי סגל. מערכות היחסים בין ישראל לארצות הברית מבוססות על הבנה עמוקה של ערכים משותפים, של ידידות עמוקה ושל אינטרסים משותפים בעולם ובאזור. ולכן אין לי ספק שגם נשיאה החדש של ארצות הברית, ברק אובמה, יחזק ויוביל את ארצות הברית באותו משעול של מערכת יחסים משותפת. אני מעריך שהבסיס המשותף של אינטרסים בינינו לבין ארצות הברית יביא לכך שתימשך המדיניות של הקשבה ושל שילוב ידיים כדי להתמודד עם אתגרים מאוד חשובים בינינו ובין ארצות הברית. הנשיא הנבחר אובמה ואני נוכל לעבוד מצוין ביחד.
היו לנו שתי פגישות חמות. בפגישה הראשונה דיברתי על הסכנה מאיראן, הוא שאל אותי במה אני יכול לעזור, ותוך כשבוע הוא הגיש הצעת חוק להחמרת הסנקציות הכלכליות נגד איראן. יש לנו ידיד בבית הלבן, אני משוכנע שנוכל לעבוד יחד לטובת מדינת ישראל, הביטחון, השלום והשגשוג באזור. ארבעה חודשים אחרי התקרית המביכה שבה נשלף הפתק של המועמד ברק אובמה מהכותל, אפשר לפחות לומר היום להגנתנו שזה לא הפריע לו לממש את המשאלה. Yes, we can. Thank you. אי אפשר שלא להיסחף מניצחונו של ברק אובמה, ותוך כדי לשאול האם זה טוב לישראל. האמת היא שאין תשובה אחת, גם כי תלוי את מי שואלים בישראל, וגם כי לא ברור מה הפער בין ההצהרות למציאות. העולם זקוק לאמריקה החדשה. העולם זקוק לאמריקה שיש לה מנדט בתקופה חדשה. אובמה הסביר לכל בני השיחה שלו בישראל בנימוס אבל בלי לגמגם שהמנדט שלו הוא לשנות את המדיניות מול איראן ולפתוח בדיאלוג עם טהרן. עם זאת, טרח להצהיר כמו בוש, כמו מקן, שיש גם מקל. It is unacceptable for Iran to possess a nuclear weapon. It would be a game changer. And I've said that repeatedly. I've also said I would never take a military option off the table. But would you prepare for one? Well, listen. מה ה-A הזה אומר? שיש חשש לפריצת הבידוד החלקי על איראן, אבל מצד שני גם בוש לא הזדרז לשגר מטוסים. מי אמר בכלל שמתקפה אמריקנית על איראן טובה לישראל, אומרים אישים כאן. מקיין עכשיו לאימור בטוח, ידיד אמת בלי הפתעות, אבל היהודים בסוף בחרו להצביע לאובמה, והוא מצידו התאמץ להראות כל הקמפיין שהוא בצד הנכון של המשוואה עם ישראל. Jerusalem will remain the capital of Israel and it must remain undivided. אחר כך אובמה תיקן ואמר שזה עניין למסע ומתן, והוא יהיה מעורב במסע ומתן, הוא כנראה ימנה שליח מיוחד, הוא גם תומך במסע ומתן עם הסורים, אבל בביקור בסדרות הוא הכי חשוב שהוא מביא לליבם של אנשים משני צידי האימות. If somebody was sending rockets into my house where my two daughters sleep at night, I'm going to do everything in my power to stop that. אז מה הוא באמת יעשה? צריך לחכות. בוש למשל היה תומך נלהב, אבל דווקא הוא כפה על ישראל בחירות שהביאו לעליית חמאס. את סימן השאלה מעל ברק אובמה יכול להחליף רק מבחן התוצאה. והנה דברים שאומר הערב הנשיא היוצא ג'ורג' דאבליו בוש. Last night I had a warm conversation with President-elect Barack Obama. I congratulated him and Senator Biden on their impressive victory. I told the president-elect he can count on complete cooperation from my administration as he makes the transition to the White House. רניר, עורך חדשות החוץ, אובמה זוכה בנשיאות וגם ברוב ברור בשני הבתים, מה שיקל עליו לבצע את המדיניות שלו. כן, דני, הניצחון הסוחף של אובמה והתבוסה של כל מה שמזוהה עם ג'ורג' דאבליו בוש והמפלגה הרפובליקנית גולש מעבר לבית הלבן ומגיע אל גבעת הקפיטול, וכך זה נראה. במרוץ על השליטה בקונגרס, הדמוקרטים העמיקו את השליטה שלהם בשני הבתים. בבית העליון, הסנאט המונה 100 חברים. על הדמוקרטים רוב דחוק של 51 שהפך ל-56. בסנאט נותרו 40 סנאטורים רפובליקנים בלבד. 4 מרוצים עדיין לא הוכרעו, מה שאומר שייתכן שהרוב הדמוקרטי יגדל עוד יותר. וצריך גם למצוא מחליף לסנאטור ברק אובמה. גם בבית הנבחרים מגדילים הדמוקרטים את כוחם ב-21 צירים, ועולים ליתרון של 259 צירים מול 176 רפובליקנים. זהו מצב פוליטי נוח שמאפשר לאובמה חופש פעולה כמעט מוחלט מול שלל האתגרים שעומדים בפניו, ובראש ובראשונה הכלכלה בבית. ובזירה הבינלאומית, האיום מבית אל-קאידה נמשך, עדיין קיים, באפגניסטן ממשיכים לרדוף אחרי בן לאדן מבלי למצוא. את הכוחות האמריקאים הוא הבטיח להוציא מעיראק בתוך שנה וארבעה חודשים. נראה אותו עושה את זה. רוסיה כבר מנסה לבחון את כוונותיו של הנשיא החדש, ואובמה כנראה יצטרך להחליט אם להציב את מערכת ההגנה נגד טילים באירופה. איראן עדיין רוצה נשק גרעיני. אובמה אמר שלא יאפשר זאת, בהתחלה בטוב, אם לא ילך, הבטיח להשתמש גם בכוח. ובמזרח התיכון שלנו הצהיר שימשיך במאמצים להשכין שלום בין ישראל לפלסטינים, וזו רק רשימה חלקית, דן. כן, הרבה עבודה, ערד, תודה רבה לך. בחירתו של אובמה מעוררת הרבה התרגשות ותקוות, לא רק בארצות הברית, אלא בעולם כולו, בלי הבדלי דת, גזע ומין, כולם רואים בו משיע. האמת, די מפחיד, כי ציפיות כאלו יהיה קשה מאוד להגשים. טטיאנה הופמן, עוד דבר.
לא משנה איפה הם חיים ומה צבע העור שלהם, בכל שפה הם מקווים שברק אובמה ישנה את העולם, יציל אותם. Come in and assist this country. You're going to change not only America, but you're going to change the world. Пожелаю Бараку только Барак Обама полюбить Россию, а не относиться к ней как к рынку потребителей. I hope you can help American people set up more understanding to Chinese. החגיגה הגדולה ביותר מחוץ לשיקגו התקיימה כמובן בקניה. חג לאומי שם מחר, לכבוד אובמה, בארוחת שחיתות הערב אצל הסבתא שרה. בבית הספר היסודי בג'קרטה, אינדונזיה, שבו למד ברק אובמה 4 שנים, היו היום התלמידים מלאי גאווה. אחד משלהם הגיע עד לבית הלבן. לא רק האזרחים, גם המנהיגים של אירופה מקווים שהדייר החדש בבית הלבן יבין אותם טוב יותר מג'ורג' בוש. Ich wünsche Barack Obama als zukünftigen Präsidenten der Vereinigten Staaten von Amerika Freude an seiner Arbeit, Kraft und auch das notwendige Glück. This is a moment that will live in history as long as history books are written. ואיך אפשר בלי עיירת הדייגים היפנית בעלת השם אובמה, שבה הטירוף התחיל מזמן. ואם לחזור לרגע לנימה המשיחית, גם הכס הקדוש שלח את ברכת הדרך. כדי למלא את כל משאלות העולם, אובמה יזדקק להרבה יותר מאשר עזרת שמיים. כן, כאמור איתנו, הפאנל שלנו, אהוד יערי, פרשננו לענייני ערבים. האם ההתרגשות העולמית הזו מחלחלת גם לעולם הערבי? אני אצטט לך את ידידי לשעבר, חבר הכנסת לשעבר, עזמי בשארה, שאמר היום לעולם הערבי, ברעיתות הלשון שמאפיינת אותו, אמר, אל תבנו עליו. הוא ב-15 השנים האחרונות בחר להתחבר עם הציונים, והמינויים שלו יעידו על כך. עכשיו, התגובות בעולם הערבי, במזרח התיכון, כצפוי. איראן מאותתת. אנחנו שמענו אותך, אתה מוכן להידברות, אנחנו מוכנים לזה, איראן לא מצליח. הפן הראשון שלנו יהיה בעוד שנתיים, כי אם הוא לא יצליח לעשות דברים בשנתיים הקרובות, הוא יחטוף מהלומה בבחירות לקונגרס, לכל בית הנבחרים ולשליש אחר של הסנאט, בנובמבר 2010. קשה מאוד לתרגם את המנדט שנתנו לו, ופה החלק הכי חשוב. יש נשיאים אמריקאים שמקבלים רוב, ויש נשיאים אמריקאים שההיסטוריה נותנת להם מנדט. ברק אובמה קיבל מנדט. עכשיו הוא צריך להמיר את זה, לתרגם את זה, לבטא את זה, באסטרטגיה של חקיקה, בעיצוב מדיניות חוץ, יבחנו אותו, אבל חברים, בוא לא נשכח, זו עדיין המעצמה הכי חזקה בעולם, זו עדיין הכלכלה הכי חזקה בעולם. כולנו מדקלמים סין והודו ויפן וברזיל, זו עדיין ארצות הברית של אמריקה, יעמידו אותו למבחנים, הוא יעמוד בהם. רבותיי. תודה רבה לכם. אנחנו יוצאים לעוד הפסקה, ואחריה הדברים האלו. שוב, על מה שקורה אצלנו אחרי חודשים של שקט, החרדה חוזרת אל תושבי עוטף עזה, גם אשקלון, וציוננוס על החלום השחור של מרטין לותר קינג שהתגשם. של צהל, הרי מודיעין יש כל הזמן על דברים שמתרחשים שם, מה גרם לצהל לפעול דווקא עכשיו? ההבנה שאם לא יפעלו עכשיו, אז החמאס יקדים ויפעל באמצעות המנהרה הזו באיזושהי פעולת פיגוע גדולה, בין אם חטיפה ובין אם פיצוץ של מוצב או מתחת לאיזשהו יישוב. ההבנה או הידיעה המודיעינית שהמנהרה הזו בשלה להוביל את אותו פיגוע היא זו שדחפה לפעולה הזו עכשיו. היו בערך שבועיים ימים מנהלים במערכת הביטחון התדיינויות סביב הפעולה הזו. היו ויכוחים האם מן האוויר, האם מן הקרקע, לא הייתה בעצם שאלה האם צריך לפעול. זה היה ברור שכן. הדרך הייתה האם לפעול לפני או שנצטרך לפעול אחרי שתהיה חטיפה. בנסיבות האלה מוודאי ההחלטה הנבונה הייתה לפעול עכשיו. זה מה שעשו בעצם. אבל לכל הפעולות הצבאיות יש הרי גם צד אזרחי. הנה יואב אבן כתבנו שנסע כאן באזור הזה, שומע אזרחים. הנה, שימו את הכתבה שלו. The
השקט נגמר, טילי הקסאם חזרו היום לאשקלון. שלושת טילי הקסאם שפגעו היום באשקלון אמנם לא גרמו לפגיעה בנפש או ברכוש, אבל תושבי העיר, שכבר קיוו שהשנה החדשה תראה אולי אחרת, קיבלו תזכורת שעדיין אי אפשר לחזור לשגרה. הילדים כאן מתורגלים היטב, כך מבטיחים לנו, אבל גם אם זה נכון, בתי הספר בעיר עדיין אינם ממוגנים. במהלך היום הכיתות הולכות ומתרוקנות כשהורים מודאגים מגיעים לבית הספר ולוקחים את הילדים הביתה. הוצאתי את הילדים, לקחתי אותם, הצטרפו אליי, האחיינים שלי גם. למה הוצאת אותם? הם יותר בטוחים כאשר הם בסביבה חמה ליד ההורים, הם פחות פוחדים. צריך למצוא פתרון למערכת החינוך, פתרון מיגוני שיאפשר לילדים האלה להיות בביטחה ולהורים להמשיך להיות במקומות העבודה. רוב התושבים כאן מנסים לשדר היום עסקים כרגיל, למרות שזה ממש לא קל בעיר שאפילו בתי הספר שלה אינם ממוגנים. האשקלונים באמת מאוד מאוד אוהבים את העיר שלהם, אבל היום כבר יש גם קולות אחרים. זה מפחיד, מאוד מאוד מפחיד. אני עזבתי את אשקלון בגלל הדברים האלה, אני עברתי לאשקלון. גם סדרות ספגה היום מטח של שלוש רקטות קסאם שנפלו בשטחים פתוחים, אבל מה שבאשקלון עדיין הופך לשיחת היום, בסדרות למודת הסבל, כבר נתקל באדישות. מה אני אעשה? החיים שלנו פה הם ככה, אתה לא תשנה את זה, גם אף אחד לא ישנה את זה. ובכל זאת, מתחת לאדישות בסדרות והנחישות באשקלון מסתתרת מרירות. התושבים כאן מקווים שהממשלה הבאה תביא להם סוף סוף קצת שקט, תקווה עדיין יש להם. עברה קצרה עכשיו לדברים שהיו בכתבה על המרוץ לראשות עיריית קריית שמונה. אהובה סרוגין לא פרשה מהמרוץ הזה, היא ממשיכה להתמודד על התפקיד יחד עם עוד שמונה מועמדים. מהבחירות שהסתיימו בארצות הברית לאלו שבפתח אצלנו, השר שאול מופז מקבל את מבוקשו, הוא ישוריין למקום השני ברשימת קדימה, כך סיכמה איתו היום יושבת ראש המפלגה, היא הודיעה כי אם תרכיב את הממשלה הבאה, ימונה מופז לממלא מקום ראש הממשלה ויהיה השר הבכיר. כתבתנו רינה מצליח מוסרת שעל פי הסיכום מופז לא ינהל את מטה הבחירות, אבל הודיע שיפעל למען ניצחונה של לבני. איך הגיבו הבורסות בעולם על המהפך בוושינגטון? במזרח זה החל בעליות מרשימות, בטוקיו עלה הניקיי ביותר מ-6%, שנחאי 3% ויותר, עליות דומות גם בהונג קונג. אירופה קצת פחות מתלהבת, בלונדון ירידות של יותר מ-2%, גם בפריז נסגר המסחר בירידות שכאלו, גם בפרנקפורט, 1.6% במינוס. אצלנו בתל אביב נסגר המסחר בירידה קלה של פחות מ-1%, ואולי מה שמפתיע הוא מה שקורה בניו יורק, למרות החגיגות, נכון לעכשיו, ירידות של קצת יותר מ-2%. הפסקה אחרונה ואחריה. הבית הלבן נערך לקולות ילדים. הדיירות החדשות והקטנות לבית אובמה, ואובמה לא היה הראשון, השחורים שפרצו לו את הדרך. I've seen the promised land. אנחנו ממשיכים איתך יונית לוי בשיקגו, אחרי החגיגות, מי זה בעצם האיש שנבחר היום? דני, ברק אובמה אמר פעם שרק באמריקה סיפור חייו אפשרי, וכנראה שהוא צודק. בן לאב שחור מקניה ואם לבנה מקנזס, כולם כבר יודעים להגיד את המשפט הזה בעל פה היום. האיש שניהל אולי את הקריירה הפוליטית המטאורית ביותר בהיסטוריה של ארצות הברית, ערד ניר, מסכם את הביוגרפיה המדהימה של הנשיא הנבחר. Out of this long political darkness, a brighter day will come. Thank you very much everybody. God bless you. ברק אובמה הלהיב את צירי המפלגה הדמוקרטית כבר לפני 4 שנים, כשהתייצב בוועידה בבוסטון כדי לתמוך במועמדותו של ג'ון קרי לנשיאות. קרי הפסיד לבוש. אובמה הנחיל תבוסה קשה לסנאטור הרפובליקני הוותיק שהתמודד מולו. חודשיים אחר כך הושבע כחבר בסנאט של ארצות הברית, הפך סנאטור. הוא נולד ב-4 באוגוסט 1961 בהוואי, שנתיים אחרי שהפכה למדינה ה-50 של ארצות הברית, ופרי אהבתה של אמו, אן דנהם, שהגיעה לשם מליבה של אמריקה קשת היום מקנזס, לאביו, ברק חוסיין אובמה, סטודנט זר מקניה. אהבה בין גזעית לא האריך הימים, אביו המשיך את לימודיו בהרווארד ואחר כך שב לקניה.
לקריירה פוליטית. הוא הרבה נשים ואלכוהול, וסופו שנהרג בתאונת דרכים. סבתו של ברק חיה עדיין בכפר קוגלה שבקניה, גאה בבית הספר על שמו של נכדה הסנאטור האמריקני שנבנה במקום. I'm proud of Barack Obama. I'm praying for him so that he become the next president of the United States. את אביו הביולוגי פגש ברק הצעיר פעם אחת בלבד. אמו של ברק התחתנה שוב עם תלמיד זר אחר מאינדונזיה ועברה לגור עמו בארצו. ברק הקטן נשלח לבית ספר בג'קרטה, שפת הלימוד הייתה אינדונזית. בגיל 10 נשלח חזרה לבית סבו וסבתו בארצות הברית, שלא אחת הוא מספר חשו מבוכה מהעובדה שיש להם נכד שחור. A woman who loves me as much as she loves anything in this world and who on more than one occasion has uttered racial or ethnic stereotypes that made me cringe. ב-1991 סיים את בית הספר היוקרתי למשפטים שבאוניברסיטת הרווארד והחל בפעילות ציבורית בשיקגו. בתקופת לימודיו סיפר נהג לצרוך אלכוהול, מריחואנה וקוקאין. היה פעיל במטה קלינטון כשביל התמודד לראשונה לבית הלבן. ב-1996 נבחר לסנאט של מדינתו אילינוי, שנה אחרי שאימו מתה מסרטן השחלות, מוות שהותיר בו צלקת כואבת. The death of our mother really unseated us in many ways, made us feel untethered, and so we reached out for one another. ספרו חלומות מבית אבי, סיפור על גזע ותורשה, הפך רב מחר. הוא זכה בפרס אמי על הגרסה הקולית של הספר. גם ספרו השני, להעז לקוות, נמכר במיליוני עותקים. ההכנסות הפכו את בני הזוג אובמה לאנשים עמידים. את אשתו מישל פגש בשיקגו, לזוג שתי בנות, מליה וסשה. I'll see you guys on Thursday, all right? I love you, Daddy. Love you guys. ב-20 בינואר, בעוד 76 ימים, יעמוד ברק חוסיין אובמה במקום שבו עמדו 43 נשיאים אמריקנים לבנים לפניו, וישבע אמונים להגן ולשמר את החוקה של ארצות הברית של אמריקה. ליונית, לראשונה זה שנים ישמעו בבית הלבן קולות ילדים. משפחת אובמה עוברת דירה משיקגו לוושינגטון. הנשיא הנבחר לוקח איתו לבית הלבן שלוש נשים, שתיים מהן נשים קטנות שלקחו חלק פעיל מאוד בקמפיין שלו, למרות שהוא בהתחלה הבטיח שלא, על המשפחה הראשונה החדשה של אמריקה. הדיווח של רותי שילוני. היום בבוקר התחילו להוריד את האבק בחדר הילדים באגף המערבי בבית הלבן. מאז ימי קנדי לא נשמעו פה קולות של ילדים קטנים. עכשיו כולם מחכים לסשה ומליה. משפחת אובמה עוברת עוד מהדירה, ומישל משנה לא רק כתובת אלא גם תפקיד, והופכת לגברת הראשונה של ארצות הברית. And I would not be standing here tonight without the unyielding support of my best friend for the last 16 years, the rock of our family, the love of my life, the nation's next first lady, Michelle Obama. Sasha and Malia, you have earned the new puppy that's coming with us to the White House. מישל אובמה היא לא האישה הראשונה הקלאסית. היא לעומת בעלה שחורה ממשפחת עבדים שגדלה בדרום שיקגו. למדה משפטים בפרינסטון ובהרווארד בזכות הרבה כישרון ומלגות לימוד. כשחזרה לעיר, פגשה את בעלה לעתיד. I asked her a couple times and she was sort of pushing me off a little bit. And then he made his big move. Finally, I offered to buy her ice cream. That is what put her over the top. ממרום 180 סנטימטרים אפשר למצוא אישה דעתנית שבמשך שנים הרוויחה יותר מבעלה, אבל בעיקר חשוב לה להיות אימא. Just to give you a sense of how we maintain our groundedness, mm-hmm. when I walked off the stage from giving that speech, Malia, our oldest, came up to me and she said, Mom, I have something important to tell you. And I was like, what is it? We have to have a sleepover tonight. היא רוקדת יותר טוב מבעלה, לא התביישה לקטר על העצלנות שלו בבית, ממש כמו הבנות. When you come home, you know, you have your big gigantic bag and you leave it in the mother. Sometimes I trip over it. Yeah, you leave your bag. Yeah, I do trip over it. Good one, that's one. בבית החדש יהיו לבנות 132 חדרים לשחק בהם מחבואים. למישל יש בבית החדש 4 שנים.
להראות לאמריקה גברת ראשונה שכמוה לא הייתה להם. יש לנו נשיא שחור או לארצות הברית, עד כמה זה יכול, אם בכלל, לשנות את מצב השחורים בארצות הברית? אף אחד, דני, באמריקה לא משלה את עצמו שהגזענות נעלמה, אף אחד לא משלה את עצמו שאפשר לכתוב מחדש את ההיסטוריה האיומה של אמריקה, ההיסטוריה של העבדות. אבל 45 שנה אחרי נאום החלום של מרטין לותר קינג, אמריקה לוקחת צעד גדול וחשוב בדרך להגשמת הרעיון הזה של שוויון בין שחורים ללבנים. ציונאנוס על השחורים באמריקה שלא האמינו שהם יזכו בימי חייהם לראות את המראה הזה. הנה. That my four little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream today. כמה רחוק, כמה אוטופי היה הנאום הזה רק לפני 45 שנה. יש לי חלום, היה משאלת לב שמעטים האמינו שתתגשם לפני ימות המשיח. הרי אז, ב-1963, כשברק אובמה כבר היה בן שנתיים, שחורים לא יכלו להצביע, לא יכלו לקבל שירות במסעדות או ללכת לאותם שירותים כמו לבנים. באותם ימים רוזה פארקס הפכה לסמל כאשר סרבה לפנות מקום באוטובוס באלבמה לגבר לבן. רק שפארקס ישבה מלכתחילה במושבים שמיועדים לשחורים. האפליה הגזעית הייתה כל כך מוטמעת, כל כך ברורה, שגם פארקס התקוממה רק כשניסו לגזול ממנה את כבשת הרש. היא לא חלמה שתוכל לשבת במקום של הלבנים. Keep on climbing. העבדות היא כתם בל יימחה בהיסטוריה האמריקאית. מיליוני שחורים נחטפו מבתיהם באפריקה ובאו ליבשת החדשה, שועבדו לאדם הלבן כמו חיות. הזהות שלהם נמחקה. Your name is Toby. What's your name? Kuntakita. חלק מהאבות המייסדים של אמריקה היו עבדים, אפילו בחוקה שהיא עד היום סמל הדמוקרטיה. בחוקה האמריקאית, בנוסח המקורי, העבדות מותרת. נכתב שם שעבד שחור הוא רק 3/5 בן אדם. מלחמת אזרחים עקובה מדם עם 600 אלף הרוגים נדרשה כדי להביא לביטול העבדות לפני 150 שנה. מדינות הדרום פרשו אז מארצות הברית, הקימו קונפדרציה תחת דגל חדש, כי לא הסכימו לוותר על העבדים. בירת המדינות הפורשות הייתה וירג'יניה. עד היום יש שם פסלים לכבוד המנהיגים הפורשים, אלו שנלחמו כדי לשמר את העבדות. אבל באופן סמלי, אותה וירג'יניה לפנות בוקר נתנה את קולה לנשיא שחור. And this is a big one. Senator Barack Obama will carry the state of Virginia. This is an important win for Senator Obama. ב-1863 לינקולן ביטל את העבדות. אבל גם אחרי האיסור הרשמי נמשכה כמעט 100 שנה של אפליה גזעית בחסות הממסד. Let freedom ring from Stone Mountain of Georgia. Let freedom ring from Lookout Mountain of Tennessee. התנועה לזכויות האזרח בראשות מרטין לותר קינג ניסתה להילחם באפרטהייד במדינות הדרום. ב-1954 בית המשפט אסר על הפרדה גזעית בבתי הספר, אבל אנשי המפלגה הדמוקרטית בדרום צפצפו. אותה מפלגה שבשמה רץ היום אובמה חוקקה אין ספור תקנות נגד השוויון. נשיא ארצות הברית לא ויתרו, שלחו כוחות צבא כדי לכפות אינטגרציה. גל של אלימות שטף את אמריקה, אבל חוקי ההפרדה אט אט התבטלו. The promised land. I may not get there with you, but I want you to know tonight that we as a people will get to the promised land. יום אחרי הנאום הזה, מרטין לותר קינג נרצח בידי מתנקש לבן. הוא לא הגיע לארץ המובטחת, גם לא רוב השחורים, ב-40 השנים שעברו. אמריקה הלבנה הייתה מוכנה לקבל שחורים ככוכבי בידור או ספורט. רצו אם היו משתכנזים כאלה כמו ביל קוסבי או מייקל ג'ורדן, שחורים לא מאיימים. אבל כשרודני קינג נעצר לבדיקה שגרתית, שוטרים לבנים עיקו אותו מכות רצח. למרות הוידאו החד משמעי הזה, השוטרים זוכו, השחורים הבינו שהרבה לא השתנה. לוס אנג'לס בערה. מאז לא ראינו מהומות על רקע גזעני, כי הזמן והטלוויזיה עשו לאט לאט את שלהם. Do not open.
open, do not shake it, do not shake it, do not open. צעירים לבנים התרגלו לקבל פקודות מאופרה ווינפרי, האישה החזקה ביותר בבידור האמריקאי. וויל סמית הוא השחקן המצליח ביותר במדינה, פונה לקהל לבן ושחור כאחד. וצעירים לבנים מנסים להיות ווייט ניגרס, לחכות את תרבות ההיפ-הופ שנחשבה פעם לנחותה. בפוליטיקה, קולין פאוול וקונדוליסה רייס זכו לתפקידים בכירים בממשל רפובליקני. ובסדרה 24, אדם שחור נבחר לנשיא, זה נראה טבעי לגמרי. They said it couldn't be done, that it would never happen. They said this day would never come. כששחורים ולבנים יחד חגגו לפנות בוקר את ניצחונו של אובמה מול הבית הלבן, צעירים שעבורם צבע אורו הוא לא ביג דיל, מפתה לחשוב שהחזון של מרטין לותר קינג הושלם. אבל האמריקאים הייתה תזכורת כואבת, רק לא מזמן. No food, no water, I mean of dead necessity. What we get, man? They won't even bring water, they won't bring food. בהוריקן קטרינה שפגע בניו אורלינס, הנפגעים העיקריים היו השחורים. העניים שלא יכלו לברוח שהממשל זנח אותם. לרגע נזכרו כולם באמריקה שלהיות שחור זה בעצם להיות עני ולרוב מובטל ומיואש. שבערים הגדולות הלבנים ברחו לפרברים. השחורים נשארו במרכז העיר, בגטו, עם עוני, סמים ופשיעה. הפרדה גזעית דה פקטו. God bless you and may God bless the United States of America. הניצחון של אובמה הוא רגע סמלי ומשמעותי, אבל הוא לא משנה באמת את מצב השחורים באמריקה. בארץ האפשרויות, הלכאורה בלתי מוגבלות, הסיכוי של גבר שחור להגיע כמו אובמה לאוניברסיטה יוקרתית הוא אפסי. רבע מהשחורים במדינה הם עניים, אחד מכל חמישה גברים שחורים צפוי לשבת בכלא. ואם הוא עובד, הוא יקבל שכר נמוך משמעותית מלבן באותו תפקיד. גם ברק אובמה יודע שהניצחון בבחירות הוא רק שלב במאבק, שאחרי 400 שנה של עוול ואפליה, עוד ארוכה הדרך לתיקון למימוש החלום. שחזה מרטין לותר קינג לאדם השחור לפני 45 שנה. Free at last! Free at last! Thank God Almighty! We are free at last! כמו שאמרנו, היסטוריה נרשמת אל מול עינינו, ומערכת הבחירות הזו, יונית, הייתה מאוד יוצאת דופן עם הרבה רגעים של בפעם הראשונה. זה היה הקמפיין הארוך ביותר והיקר ביותר בתולדות ארצות הברית. מה לא היה לנו שם? סלוגנים קליטים מצד אחד, מועמדת מעניינת מאוד לתפקיד הסגנית מצד שני, ועימותים ותשדירים שהלכו והתחממו ככל שהתקרב יום הבחירות. מעל הכל, התחושה הרחפה שזו מערכת בחירות שכמותה לא ראינו. הנה המיטב. I stand before you today to announce my candidacy for President of the United States of America. I'm not the youngest candidate, but I am the most experienced. Yes, we can. Shame on you, Barack Obama. 3 a.m. and your children are safe and asleep. But there's a phone in the White House and it's ringing. Things have changed in the last 26 years, but McCain hasn't. The next president of the United States, Barack Obama. Governor Sarah Palin of the great state of Alaska. One vote for McCain. Thank you. No, I want to vote for Obama. Two votes for McCain. Come on, it's time for a change. I got a crush on Obama. And as far as my vote, it's going to be for a real American, John McCain. Live from New York, it's Saturday night. I'm John McCain. And you know, I'm just Sarah Palin. The Mac is back. I had the honor of calling Senator Barack Obama to congratulate him. Change has come to America. כן, האמריקנים מוכיחים שבחירות זה כיף. כן.
כן. אילנית אדלר, את גם אצלנו, כן. שם חם, גם פה חם, יחסית. האמת היא, דני, ככה עשיתי ברור אחורה וראיתי שהחום הזה שיש לנו בימים האחרונים הוא לא כל כך חריג. דרך אגב, היום, בדיוק בשנה שעברה, הטמפרטורות היו גבוהות מהממוצע ב-10 מעלות, היום זה היה רק 2, אז ככה שאנחנו מרוויחים. יהיה לא נורא בימים הקרובים, בואו נראה את החסות ונמשיך. התחזית בחסות. לא המצאנו את הגזרה הנשית, אבל המצאנו את ספיישל קיי, קלובס, דגני הבוקר הראשונים בעולם. חם ביום, קר בלילה, זה מה שיש בימים האחרונים וגם בימים הקרובים. 11 מעלות יהיו הלילה בצפת, 18 מעלות בטבריה, גם בחיפה, 17 בתל אביב, 13 בירושלים ובמצפה רמון, ו-19 מעלות באילת. מחר מזג האוויר ימשיך להיות דומה, השמיים בהירים לחלוטין, ומזג האוויר ממשיך להיות יובש בגלל הרוחות המזרחיות. בכלל זה נראה כאילו עולם אחר בין מה שקיים בערים למה שקיים בשאר הארץ. טמפרטורות נמוכות יחסית בערים, 22 בקצרין, 27 בתל אביב, 21 בלבד בירושלים. הלאה בימים הקרובים אין הרבה שינוי, הטמפרטורות קצת עולות, קצת יורדות, אבל בסך הכל מזג האוויר ממשיך להיות חם יחסית. עד כאן התחזית שלנו, ערב מצוין שיהיה לכם. התחזית בחסות. לא המצאנו את הגזרה הנשית, אבל המצאנו את ספיישל קיי, קלובס, דגני הבוקר הראשונים בעולם. אנחנו שמים את המהדורה של היום המרגש והמסעיר הזה. עכשיו יש לאיש שם בבית הלבן הרבה מאוד עבודה. תודה רבה לך, יונית לוי בשיקגו. היית שם שזה קרה. אנחנו מסיימים, תודה רבה לכם. עכשיו נאמר לכם שעדכונים באתר האינטרנט ואחרינו כל בוטק. נפגש גם מחר ב-8 להתראות.